ככה אתה עושה בין כל פיצה? הבנתי, אוקיי. תלמיך טיפה את הרדיו שנשמע אותך. אוקיי, כן, אני שומע. כל הפרטים הקטנים של הפיצה, okay. זה מה שאתה הופך אותו לפיצה טוב, מצוין או פיצה בינוני. נכון. זה מה שאנחנו עושים לעשות עכשיו, שתגיד קצת קמח. עכשיו, עושים את הבצק שכבר מוכן, הכנו את זה מראש, כאן, זה הבצק. וואה, איזה בצק. הוא נראה רך ונעים וסבבה. אומרים אותו עכשיו בטמח ככה, פונק שאתה נקע, או אתה פותח אותו טיפה עם הידיים, כן, אתה לוחץ על זה, זה איך אתה... כבר לא עבודה. זה מרדד לך את זה באופן אוטומטי. אתה פה, אתה שם קצת טמח שזה לא יתפס עם התונה. נכון. ואם לא היית שם את זה, זה היה נדבק למכונה? איזה יופי. ראית מה זה רנדי? פעילי הטכנולוגיה. עכשיו אתה פותח את זה קצת עם הידיים, עדיין. פה אתה לוקח את הדבר הזה. סבבה? משות, משות. כמו משות, אתה שם את זה גם... איזה יופי. אני רואה שאתה עושה את זה במקצוענות. עכשיו אתה פותח את זה, שם זה הפתיחה של הבצקת שלנו. אתה רואה את זה להעביר. כן. וואה, איזה יופי. אתה אחד המקצוענים פה, אתה לא... לא פופולר. מאיפה אתה? אני מקנדה. אוקיי, כמה זמן אתה בארץ? רק קנדה. אני מ-11 שנים, מאז 1999. באמת? בבן גוריון הישן, אני נפלתי. לא החדש המקרה. אוקיי. אני נפלתי על הקרקע, אני ילדתי בסולם, כאילו. לא ב... לא היה רמפה, במרכבות אש ירדת. אוקיי. יפה, שייצא פיצה עגולה. כן. כמה אתה שם? כף אחת? שלוש כתפות. אוקיי. אתה מסביר לי. עכשיו, שם ככה. כמו קרפ. כמו קרפ. עכשיו התוספות שאנחנו נבחר. כן. אנחנו... גבינה. כן. איזה גבינה אתם משתמשים? מוצרלה? מיקס. זה מיקס. אולי זה מיקס. יש לך זה מיקס, אבל נראה לי שזה רק שופה. אוקיי. אז קודם כל אתה שם גבינה בעצם. בגרמים, אתה יודע? אתה לא יודע כמה אתה מסיים. בגרמים? כן, אתה לא יודע. אין לך קוס, אבל אני כל כך מצוין, אני לא צריך... אוקיי. קוס זה בערך 150 גרם. אבל יש אנשים שמבקשים אקסטרה, וזה אוהבים אותי. כן. חשוב שיהיה בצדים, למה? מהלך הפייה של הפיצה, אז זה הכל... סוג של... חודש פנים. עובד כזה, כן. כן. כי נגמרת לי הסוללה. כן. מדהים.